אהלן לכולם. אז הפעם אני רוצה לצייר דמות דמיונית שהולכת לסמל את ארץ ישראל, ואני הולכת להשתמש בעפרונות האלה. יש לנו את B, יש לנו את B4, יש לנו B8, ויש לנו עיפרון שהוא שחור, על מנת שאני אוכל לעשות קיעויות ממש חזקות. יכול להיות שאני אשתמש בכחול, צבע כחול פשוט עיפרון, בשביל להדגיש את הצבעים של ארץ ישראל. ואני הולכת להשתמש במטשטש, אפשר גם עם מקל אוזניים, וכמובן מחק. אני אוהבת אותו, לחתוך אותו ושהוא יהיה שפיצי, ככה שאני אוכל גם למחוק דברים מאוד קטנים וספציפיים. וזהו, אנחנו מתחילים. אז אנחנו מתחילים בעיפרון B, שזה העיפרון הכי קשה ולכן הכי פחות רואים אותו, הכי קשה מבין לפחות העפרונות שיש לי פה. ואנחנו מתחילים איתו כי אנחנו רוצים תמיד ללכת מהקשה לעיפרון הכי רך, בשביל בהדרגה לעשות את זה יותר ויותר כהה. אוקיי, אז אנחנו כרגע מסמנים רק את הראש בעיגול. עכשיו את הלסת ואת הסנטר. אוקיי. עכשיו שיש לנו בערך את הפנים, אני רוצה לסמן איפה הולך להיות השיער שלי. פה בעצם הולך להיות השיער שלי, והולך להיות לדמות קוקו, ולכן זה הולך להיות הגומיה שלה, ומפה הולך להיות קוקו שהולך לבוא בצורה הזאת. אוקיי? בינתיים נפסיק עם השיער, נעשה את הצוואר. ואת הכתפיים. שימו לב שהכתפיים צריכות להיות מן הסתם יותר רחבות ולאזן כמו משולש את הראש שלנו. אוקיי, אני הולכת לעשות אותה יחסית פשוטה בבגדים כביכול פשוטים, שזה חלק מה ש מסמל בעיניי ישראליות, הפשטות. הולך להיות פה גם חוזק וגם שלום ועוד כמה דברים שאני אוסיף. פה אנחנו מוסיפים כמה קווים לשערות. אוקיי, ועכשיו אני רוצה לעשות מין חצי עיגול כזה. שהולך להסתיים כאן בערך. כרגע זאת רק סקיצה, ולכן אני אחרי זה טיפה יותר אדייק. אוקיי, אני בחצי עיגול, ופה הולכים להיות לנו עלים, עלי הזית.
באותה צורה גם פה. ופה אני רוצה להוסיף כמה מין נרות כאלה. כמו בחנוכיה. הם יהיו כמו מלבנים מעוגלים כאלה. פה אני הולכת לעשות שקעים, ומפה הולך להיות האש. ועכשיו אני אתרכז בפנים. אוקיי, אז אני הולכת להתחיל מהשפתיים, יותר נוח לי. אני עושה רווח פה, משאירה מקום לסנטר. אני עושה מין חצי עיגול פה, חצי עיגול פה הפוך, ועוד פעם חצי עיגול, עוד פעם הפוך. חצי עיגול, חצי עיגול, חצי עיגול. אוקיי? עכשיו עוד פעם פה חצי עיגול בצורה הזאת, חצי עיגול בצורה הזאת. אוקיי? וכמו שאתם רואים, עוד רגע יש לנו שפתיים. פה אני עושה חלש מחברת את זה, או גם כן חלש מחברת, ויש לנו פה שפתיים. ואני עוברת לאף, חיבור לאף כמובן, והולך להיות לנו האף, כל מחצאי עיגולים, הנחיריים, ואז עוד חצי עיגול, חצי עיגול. ופה אני הולכת מין לסמן גם בחצי עיגול את האף, שהוא יראה לי הגיוני, והולכת למשוך אותו למעלה. אוקיי? עכשיו אני הולכת לעשות את הגבות. וכמובן את העיניים. סמנת איפה הן הולכות להתחיל. וממשיכה בצורה הזאת. מה שאני ילדה, אני לא אוהבת כל כך לעשות דברים סופר מדויקים, ולכן אני גם לא אתחיל לעבור עכשיו על כל מיני מדידות, מיליון מדידות, למרות שמי שזה עוזר לו אז כמובן יכול לעשות את זה. ואני סוגרת פה קצת את העין. אוקיי, יש לנו פה הולכת בקטנה לסמן רק איפה הולך להיות הלישון שלנו. אוקיי, ועכשיו אחרי שככה עשיתי את הסקיצה, הדבר לפני האחרון, אני עושה פה את החלק הזה האהוב עליי. אוקיי, ואני הולכת להתחיל עם עיפרון קצת יותר רך, מין לתקן מעל ולדייק את זה פשוט. כרגע זה כזה סקיצה.
ואני הולכת לדייק אותה עוד יותר. אז אם משהו מפריע לי, זה הזמן לתקן את זה מעל. אוקיי, אני מתחילה פה. אני רואה שהסנטר שלה קצת ארוך לי מדי וגדול לי מדי, אז אני הולכת כבר להוריד טיפה את השפתיים פה לאזור הזה. אני אמחוק בשביל שתוכלו לראות יותר טוב. אני הולכת להוריד את זה. ואני הולכת להקטין קצת. אוקיי. אני אוהבת לעשות בצורה הזאת. כמובן, יש עוד צורות שניסיתי וגם הראיתי בסרטונים האחרים שלי. אני אוהבת לעשות את זה בצורה הזאת, כי הרבה פעמים פשוט אין לי סבלנות עכשיו יותר מדי להתחיל לתכנן, ותוך כדי גם לומדים איפה, מה, מי, מו. אוקיי? וזה מלמד הרבה, זה הרבה יותר כיף לי. אוקיי, אני רואה שאת האף אפשר להוריד קצת. או, הרבה יותר נחמד לי. עכשיו הפנים נראות לי יותר הגיוניות. בא לי יותר להדגיש את העיניים פה. אוקיי, אני הולכת לעשות לה אוזניים. אוקיי. אוקיי, יופי. כל השאר זה הרבה יותר קל. פועלים קצת תלו לי על על הנרות, אז את העלים האחרונים אני אמחק טוב, אז אני הולכת למחוק את כל מה שלא צריך. אוקיי. אנחנו ממשיכים עם B4 ומדגישים את מה שכן נכון. Okay.
יפה מאוד. אוקיי. אז עכשיו עם עם העיפרון הרך שלי, אני הולכת להדגיש עוד יותר דברים. אוקיי. ואני הולכת לעשות קצת טפטופים כאלה. ואחרון חביב והכי חשוב, אני רוצה לעשות פה מגן דוד. זו דמות בדיונית, ולכן נראה לי מגניב שיהיה פה מגן דוד. יופי. עכשיו אנחנו עוברים לקטע, בוא נקרא לזה המרגיע יותר, שבו אנחנו הולכים לעשות קצת אור וצל, ואני אלמד אתכם קצת איך עושים את זה. אוקיי, אז אנחנו מעדיפים להתחיל עם העיפרון הקשה יותר, שזה B כרגע מה שיש לנו, ואנחנו הולכים לעשות צל ולטשטש אותו. אוקיי? אנחנו לא הולכים להגזים בצל, אנחנו עושים אותו ממש ממש בקטנה, ובאמת איפה שצריך. אז אתם עכשיו תראו איפה אני שמה, ושם אפשר להניח את הצל, ואתם תראו שאני עושה את ה... כשאני עושה את הצל, אני מניחה את ה... עיפרון בצורה הזאת, ולא עושה את זה ככה, בשביל שהצל באמת יהיה רך. אוקיי, אחרי זה אנחנו נטשטש אותו עוד, אבל כרגע אנחנו רק מניחים אותו. גם פה אני עושה צל, וגם פה. לנסות לא לעשות חזק מדי עם העיפרון, כמה שיותר חלש ללחוץ. אם זה מרגיש לכם יותר חזק ויש לכם עיפרון שהוא יותר קשה, שזה H2, H5, כל ה-H'ים הם הרבה יותר קשים, אז אפשר להשתמש בהם.
בשביל לא לשעמם אתכם, אני אמשיך עוד, ועוד רגע נחזור. טוב, אז אחרי שהמשכתי את הצל, אני הולכת לטשטש את זה עם המטשטש או עם מקל אוזניים. בצורה הזאת. אל תדאגו, עדיין לא תשטשנו עד הסוף, ולכן זאת לא אמור להיות התוצאה הסופית. אנחנו עוד הולכים לעבור על זה. אני לא רוצה עדיין לגעת בכלל באזורים שהם האור. אוקיי, זה רק לטשטש את הצל מעט. זה הולך להיראות קצת סמושי, לא להיבהל. ו trust the process, מה שנקרא, כי זה הולך להיראות אחרי זה טוב. אני אמשיך לטשטש וכבר חוזר. אוקיי, אחרי שתשטשתי אנחנו ממשיכים, ואנחנו ממשיכים ב-B8, שזה העיפרון הכי רך שלנו, בכללי הוא הכי רך, ופה אנחנו רוצים להיות זהירים, כי הוא באמת הכי, הכי רך, ואנחנו רוצים לעשות את הצל הכי, הכי כהה שיש. ממש רק בחלקים מסוימים. לעשות לה את הגבות. כמובן האזור הזה הולך להיות סופר כהה. אני רק מסמנת, אני לא עושה את כל העין, וגם פה רק מסמנת את האזורים הכי מוצלים. בפנים במיוחד אני רוצה להיות עדינה, גם פה את המגן דוד אני לא עושה את הכל.
רק חלק. שוב, כמו שאתם רואים, אני לא מסמנת את הכל, אוקיי? וזה חשוב, כי אם תסמנו הכל, זה פשוט ייראה אחרת. מוסיפה קצת שערות פה. ממש טיפה. קצת מוסיפה בחלש. אוקיי, עכשיו הגענו לחלק שהכי כיפי מבחינתי, וזה הטאצ'ים האחרונים. אז אנחנו נשתמש קודם כל בשחור שלנו, ואחרי זה אולי נוסיף קצת צבעים. אוקיי, אז השחור שלנו, אנחנו מדגישים קצת את הדברים הכי שחורים.
אוקיי. ועכשיו אני אוסיף טיפה כחול בגלל ארץ ישראל. אני הולכת לעשות לה את העיניים כחולות, ונראה לי שאני לא הולכת להוסיף לה אישונים, אלא ממש עשה לה רק כחול. עשה קצת כחול על המגן דוד, עשה לה קצת כחול על החולצה, קצת לשים כחול על השיער שלה. במיוחד בצד הזה, הגומיה שלה תהיה כחולה. קצת הולכת לשים על השפתיים גם, על העלים. ואחרון חביב, אני הולכת לעשות פה, בתחילת הנר בתחתית שלו, כל הנרות, ואחרי זה יוסיף טיפה לצהוב וכתום. זה פה צהוב, ונעשה קצת כזה עיגולים כאילו זה מהיר, כמובן בחלש. כמובן הצבעים זה משהו שלא חייב, אבל בא לי היה להוסיף לשם ההדגשה של הדמות הישראלית שלנו. ולבסוף, ואני מוסיפה טיפה לכתום, אני אוסיף טיפה בעוד קצת מקומות, במיוחד קרוב לכתום. וזהו, סיימנו. מקווה שנהניתם, ואם הצלחתם תעדכנו אותי בתגובות. מאחלת לכם המשך יום ותקופה כמה שתהיו רגועים ושלווים. בהצלחה.